אתמול בלילה הייתה התייעצות מצומצמת של ראש הממשלה נתניהו עם כמה שרים ועם ראשי מערכת הביטחון, ובהתייעצות הזאת ניתחו את המצב והחליטו לתת אור ירוק להסכם עם הפסקת אש עם חיזבאללה בלבנון, בעצם לקבל באופן עקרוני את המתווה האמריקני להסדר, בתנאי שכמובן שהקבינט הביטחוני יאשר את זה, וזה בא לפי גורמים מדיניים בגלל לחץ אמריקאי גדול על ישראל ואיום שאם ישראל לא תסכים להצעה האמריקאית אז ארה״ב לא תוכל להגן עליה במועצת הביטחון של האו״ם בכל מיני הצעות שיוגשו נגד ישראל כידוע לאמריקאים יש זכות וטו וגם הייתה תחושה בממשל האמריקני שראש הממשלה נתניהו Eh, בגלל סיבות פוליטיות מנסה להרוויח זמן ולגרור eh, רגליים ובינתיים להמשיך ולשפוק את החיזבאללה אז eh, בעקבות האיום האמריקני וגם איום של עמוס eh, אוכשטיין המתווך eh, להפסיק את התיווך אם ישראל לא תקבל את ההצעות שלו אז הוחלט לתת אור ירוק eh, להסכם eh, מדיני והפסקת אש עם לבנון